אני מבקש לפתוח בשיר קצר שלי, פרחה שם יפה. כשנולדה פרחיה בדר אל בדה, קזבלנקה, קרתה אותה אמה פרחה, שיהיו חייה מלאים שמחה. פרחה שם יפה אמרה, פרחה שם יפה. כן, פרחה שם יפה, אבל גם פאבין שם יפה, אלה שם יפה, הלן שם יפה, סזונה שם יפה, מרים שם יפה, פטימה שם יפה, עודרו שם יפה, נדיה שם יפה, אברר שם יפה, חיבה שם יפה, ג'ויס שם יפה, אנג'לינה שם יפה, כן וגם יונס שם יפה, ואיזאיאס שם יפה, מברטו שם יפה, צפאי שם יפה, דוויד שם יפה, עלי שם יפה. כולם שמות יפים של נשים ואנשים יפים. לכולם מגיע מקום תחת השמש, לכולם מגיע לשמוח, לכולם מגיע לישון בלילה בלי פחד הגירוש. גם לתושבי דרום תל אביב מגיע לשמוח, גם תושבי תל אביב רוצים מקום תחת השמש, גם תושבי תל אביב רוצים לישון בלילה בלי פחד הגירוש והנישול. אנו פונים לאחינו הישראלים, הליברליים, הדמוקרטיים, החיים בשכונות וביישובים ששפר עליהם מזלם. בואו נאבק יחד נגד גירוש מבקשי המקלט, אבל גם יחד נגד שאר הגירושים מדרום תל אביב. בואו נאבק גם בעד עתידם של תושבי דרום תל אביב, שאר השכונות ותושבי עיירות הפיתוח. בואו נתכנן יחד את קליטתם המסודרת של מבקשי המקלט כתושבי קבע. בואו לחלוק בנטל יחד עם תושבי דרום תל אביב ויישובים מוחלשים אחרים. בואו נגיש תוכנית חירום לממשלת ישראל לביטול הגירוש והכנת תוכנית קליטה ויישוב מוצלחת של כל מבקשי המקלט אשר כבר חיים בתוכנו. בדיוק כמו כל תוכנית קליטה של מהגרים יהודים או מתייעדים, כולל תנאי עבודה ושכר, לימודי עברית, חינוך, בריאות, סיוע בדיור וכן. זכרו מאין באנו, זכרו את הרוע שסבלתם כפליטים, אבל זכרו גם את החסד שעשו עמנו רבים בכל רחבי תבל. כן, היה גם לא מעט חסד. בואו נדבוק בחסד ונלמד ממנו עכשיו כשאנחנו יכולים להחזיר ולתת. אל תעמדו מנגד ותגידו זה לא ענייני. זה העניין שלי כאדם, זה העניין שלי כיהודי, זה העניין שלי כישראלי, זה העניין שלי כצפון אפריקאי, זה העניין שלי כמזרחי, זה העניין שלי כמורה, זה העניין שלי כחפץ חיים, זה העניין שלי כרודף צדק ושלום. ואסיים בפסוקים מתהילים. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. We shall overcome today!